عرف طب بعزرة الشم نعزم نتليح بعيم الاحتوم كم نربيح بعزرة يتبرح حودش علول رحمي مسلحات حتى يكرش كذا نحن متعررين كريقا الكرتيمة رحميم بعزرة يتبرح لفنش نحن متحليم حتى مثلين واسفر الدين كون متحليم للشير حتى عول فنيحة استعذروا لي بكشا كلام حتى عول فنيحة حتى ريقع نرازل عليك عشان يا زمار لمرود جارم كل ترود قبل لي مش يحبوا شيتين قبل تعذروا له حتى نعول فنيحة حتى نعول فنيحة راحم علينا بعمري جناش أنا مشلف كده عشيرة برتاوت حبراني معارك ساد إيش ليوت بروش عين برعنانا كرميل بعود يدني تويا مين شلمني تكون عروض كيفا رجع حشام دبير نجموت قلقليم حيم لحرم مافد نرد زبي عزرتويت برح مين جماك اللي توتشليش يا رمتيات كل عام جمعوه مين لو جمعش يا رمتيات كل عام لو جمعوه شاب يرد زلي شانو تحيم او حاحا يرد زلي شمو ما كان او حاحوت حوت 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 افل تشوفها حيلونيت لو دتيت حيلونيت لو دتيت رعاية لحيم لحرم مافت كان بكشاه تن لزكان כבוד הרב, אני חי עם אשתי אולי כבר 90 שנה ולפני שבועיים נעבך עלינו היא נפטרה. מאז אני יודע שיש חיים לאחר המוות. בהחלט תשובה נעדרת, הוכחה חותכת. רגע, כן גברת, בוא אתה שורה ראשונה, בוא עם הקוקו, בוא. איזה עגיל, חצי קילו, יא אללה. רגע, כן. כבוד הרב, הייתי רוצה בבקשה, כאילו, מה זה כאילו לשאול שאלה? או יותר נכון, הייתי רוצה לעשות איתך בבקשה עסקה כזה. אני כבר בת 28 ועדיין אין לי ילדים. אני אקבל עליי ציצית ואתה תבטיח לי בן זכר, אוקיי? בהחלט העסקה הולכת ונחתמת, רק תקבלי עלייך גם תפילין ושפם. רגע, כן דוד, תדליק את הוידאו. רבותיי, איפה אתם מעפנים? איפה שמחת חתן? יאללה קדימה חבר'ה, אבל איתי ביחד כולם. וואו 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 תביא לו מים. חברים, ידידיי היקרים, חברי המרכז הסלולרי. אני ברשותכם, אתם יודעים, קצת ממהר, שכחו אותי בבית השבוע 3, אבל אני באמת הייתי רוצה לאחל מזל טוב פעמיים.
קודם כל קני פעמיים, אבל גם כאתמול... די, יהודה, די, קריאת ביניים, נוציא אותך החוצה. אבל חברים, ידידיי, אתמול היה לו יום הולדת. אני... רגע אחד. אתם השתגעתם? כולם איתי, יצאתם מדעתכם? Happy birthday to you, happy birthday to you. איך זה הולך? טוב, אני מעדיף בשיר הזה לשמור על זכות השתיקה. אתם ראיתם פעם איך זה נברא שהבן שלי עומרי שומר על זכות השתיקה. חברים, יחד איתי כולם, אבל ניצור כאן לשמיים. מזל טוב! תראה, אריק, אני לא רוצה להבין בכלל למה אתה מפרגן להם. תראה, מדובר בחבר'ה פרזיטים, לא רוצים לשרת בצה"ל, עושים ג'ובות לחשבוננו. אבל דבר אחד מנחם אותי לבוא פה ולדבר, לאחל קצת ברכת מזל טוב, הקרפלח והבשרים עם העוף והשניצל וכולי, זה מה שעשה לי את זה. דבר אחד אני לא מקבל, בא אליי מלצר ורואה את הצלחת מלאה בשרים ואומר לי, את כל זה אתה גומר לבד? אמרתי לו, מה פתאום? טומי לא גומר את זה לבד, הוא גומר את זה עם תוספות וסלטים. מכירים את התוכנית אבא עם הילד? רדיו 10. לא שהם עוד לא עברו לחינוך תורני. עוד לא. הרב אורי זוהר, הרב אריה דרעי, לייזר סורוצקין, הילדים, האימהות, לא שמעתם? זה נשמע ככה, עכשיו תדעו. היי, אחים יקרים אותי, השם ישמור אתכם, איזה נשמות ואורות רבותיי, יושבים גם רדיו 10 בשבילכם, 1-800-550-300, הייתי רוצה לשמוע רבותיי, יושב כאן איתי אדם רב פעלים לתורה ותעודה, הרב אריה דרעי, השם ישמרהו ויחייהו, איפה הכבוד רבותיי? אל תירא ישראל, אל תירא ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני אומר לכם דבר אחד, אחים יקרים, אנחנו נמצאים כאן לפני, אנחנו כבר עמוק בתוך חודש הרחמים והסליחות. אנחנו בעזרת השם, הייתי רוצה לשמוע את כל הילדים עולים לשידור, את האימהות הקדושות. תראו מה שקורה בערי הפיתוח, תראו מה שקורה במרחקים, ילדים יושבים בקרוונים, רק בשביל התורה הקדושה. רב אורי, 1-800-550-300, נו באמת, איך הקדוש ברוך הוא, איזה זכויות, איזה סנגורים זה מביא לנו ליום הדין. היי רבותיי, השם ישמור לכם, יצא איתנו כאן קבע טלפון, ילד שקוראים לו עדי, כן, שלום לעדי. הלו, שלום. שלום לך עדי, ספר לי, תגיד, איך היה בית ספר הקודם? איך אתה מרגיש בית ספר של היום, תגיד? מה אתה מרגיש? איזה שינויים זה עושה לך, תגיד? אני רוצה לשמוע, תגיד, ספר למי שעוד לא יודע. קודם כל, אז פעם בבית הספר של החילונים, אז לא היה לי כיף, כי כל הזמן הרביצו, זה היה אלימות, אני רוצה שתתאר לי, מה זה אלימות? מה קרה שם באמת? תספר למאזינים. כל הזמן הביאו סכינים בכיתה, כי היו צריכים לקלף את התפוזים, וגם היה סמים
שמים את הספרים על המדפים. טוב, נו באמת, בוא נעבור את הקטע הזה. אני הייתי רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. תגיד לי היום בתור בן תורה, מה אתה בעצם מאחל לעצמך? איזה דבר אתה הכי רוצה? מה שאתה הכי רוצה, כן. הכי אני רוצה, זה טופי. היי, רבותיי, תשמעו איזה ילדי חמד, איזה מתוקים. רבותיי, השם ישמור אתכם, אני שואל. האמא פורטונה, אמא נמצאת בבקשה? הלו! קודם כל הרב אריה והרב אורי, אני מה זה מתה עליכם? תדעו לכם, האחד 800 שלכם שינה לי את החיים. הבן שלי נהיה מה זה בבי? אני מה זה מתרגשת. איזה צדיק. ממש נהיה בבא כאיסה לי. איך שאני באה הביתה מתרומם לכבודי מהספה. עושה לי נחת עורים. ואיזה צדיק. כל השבת, אבל כל השבת הוא מניח תפילין ומדליק נרות. באמת, תודה רבה. טוב, שקט, אני חושב שזה חורג קצת, אנחנו נשאיר קצת כמה צלילים, אחרי זה נחזור אליכם ואין השם ממך אחר. תודה רבה לכם, מזל טוב, מזל טוב. תודה רבה לאלתר, אבריימי אלתר.